לילה בעת מילוי תפקידו. כאן פוקסטרוט, כביש סטרילי. אני חוזר, הכביש סטרילי עבור. צעים בכל מקום. תצפיתים עלינו, עוקבים אחרינו. אבל במלחמה כמו במלחמה, ואנחנו פה במלחמה שלא יהיה לאף אחד ספק. דימון! אז הבנת מה שאמרתי לך? Natürlich habe ich dich verstanden. מה הבנת שאמרתי לך? בסוף נתהפך ונשקע. נלחם בלא נודע. בשביל איזה תכלית? יודע שפוקסטרוט זה בעצם ריקוד? לאן שלא תלכי, את תמיד תסיימי באותה נקודת התחלה.